תראו, היו במשך השנים פה, וכמה שנים, הרבה שיעורים על חנוכה. חלק מהם אני כבר שכחתי. אז אני מוציא עכשיו כמה יסודות, יסודות. אז חלק מהם יכול להיות שדובר על זה בשנים קודמות, חלק אולי לא דובר. עכשיו, כדי להבין, אני רק מקדים איזו הקדמה. אלה שאומרים בשבת, במה מדליקים? כן, יש כאלה אומרים במה מדליקים. בסדר, יש כאלה שאומרים כגוונה, יש כאלה שאומרים את שני הדברים ביחד, כמו שאנחנו עושים. גם זה וגם זה. כגוונה אומר רק מוסחסר, תימנים, ספרדים. אנחנו אומרים גם זה וגם זה. טוב. אצל ברויר, אנחנו אומרים גם במה מדליקים וגם כגוונה. ככה אנחנו נוהגים שם. מה שבטוח, בטוח. כן, מה שבטוח, בטוח. עכשיו תראו, אני רוצה רק להבין את הרקע הזה, מה מרחב פה מעל חנוכה בכלל. במה מדליקים, אז זה המשניות במסכת שבת. שם כתוב שבשבת, כשאתה מדליק נרות, אז יש שמנים שהם פסולים להדלקה. במה מדליקים, כתוב שם בזה וזה מדליקים, לא מדליקים לא בלחש ולא בחוסן, אתה קורא שם את המשנה. בדברים האלה הם לא דולקים יפה, אז אל תדליק בהם נרות שבת. מה אתה מדליק נרות שבת? במה שדולק יפה. זאת הלכה של שבת, זה גם המשניות של במה מדליקים, זה כל הפרק הזה. פה אתה מדליק, פה אתה לא מדליק. אל תדליק במה שלא דולק יפה, בסדר? אבל יש הלכה, ועכשיו אני רוצה שאתה נבין ביחד מה ההלכה הזאת. כל השמנים שפסולים לשבת, כשרים בחנוכה. להדלקה, אני שואל אתכם למה זה ככה. למה? זה הדלקה, זה הדלקה, למה? אני אשתמש באור שלהם. רגע, עכשיו, אני אסביר את זה עוד יותר עמוק. כל השמנים שאתה פוסל בשבת, מכשירים בחנוכה. נגיד לי, אתה כתוב שעל לחש זה מין חומר כזה, אתה לא מדליק בשבת, חנוכה אתה יכול להדליק איתו. אתה יודע מה, אחד אמר לי פעם, אתה יכול להדליק לחנוכיה בנפט. נפט, קשור לחנוכיה. לשבת אסור להדליק בנפט. ואיכורה, עושה ריח לא טוב. אתה שומע, בשבת אתה לא תדליק בזה, בחנוכה כן תדליק בזה, למה? יש לך הדלקה בחנוכה, יש לך הדלקה בשבת, למה פה אתה אומר זה, בזה לא תדליק, ובחנוכה כן תדליק, למה זה ככה? זה אני לא אומר שום דבר, זה לא חידוש, זה פשוט ללמוד משניות רגילות במסכת שבת. אם אתה רוצה להבין את במה מדליקים, אתה צריך להבין למה זה ככה. כמובן שיש גם הדלקה בבית המקדש, זה הדלקה של הנורה שמדברים עליה גם כן, שם צריכים להדליק בשמן זית, זה כתוב בתורה, שמן זית זך. בית המקדש, 80, כן, 80 אחרים פסולים להדלקה של בית המקדש. כתוב בתורה, זה רק זה, שמן זית, אין שמן אחר. אבל עכשיו אני שואל עוד פעם, מה ההבדל בשבת? אתה פוסל לי חלק מהשמנים, חנוכה אתה לא פוסל, למה? למה אני אומר את השאלה הזאת? כאן אני מתחבא ההבדל העיקרי בין ההדלקה של שבת להדלקה של חנוכה. תראו, בשבת, אתה יודע מה קורה בשבת? כל המטרה של ההדלקה, זאת אומרת, לקנרות בשבת, זה פשוט שיהיה אור בבית. שלום בית. גם שלום בית, גם שיהיה, הפשטה פשוט שיהיה אור בבית. אתה מותר לך להשתמש באור הזה בשבת. אתה רוצה להעיר את הבית, איך נאכל בחושך? אתה צריך את האור, אתה משתמש באור. אז המטרה של שבת זה האור שיהיה אור, שתשתמש באור, שיהיה לך את ה... חנוכה אסור להשתמש באור בכלל. זה הבדל יסודי בין חנוכה לשבת. איך אתה אומר את זה בשיר הזה, חנוכה, הנורות הללו קודש הם, אין לנו רשות להשתמש בהם בכלל. מה פירוש? אז מה זה חנוכה? בשביל מה אתה מדליק? זה הדלקה לשם מצווה, זהו, פרסום הניסה. אסור להשתמש, אסור לך לקרוא ספר לאור נר חנוכה. בשבת מותר. תכף אני אגיד משהו על שבת, אז למה הקפידו שם על שמנים, שמנים טובים בשבת? זה הבדל בין חנוכה לשבת. פה אתה משתמש לאור בשבת, בחנוכה אסור להשתמש באור של הנר. לכן אתה גם מדליק שמש. למה מדליקים שמש? אם תשתמש, אז האור של השמש. אתה לא משתמש כאילו בנרות של חנוכה. הוא מאיר לך את החדר. השמש אתה שם שם בצד, נכון? אבל זה ההבדל בין שבת לחנוכה. עכשיו תראה, בהיות ומותר להשתמש באור, באור של, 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 של שבת, אז אם יש שם שמן שלא דולק יפה בשבת, יש חשש שאתה תתה את המנורה, השמן לא דולק יפה. אומרת הגמרא, השם יתה. אתה תרצה להשתמש באור הזה, לקרוא שם ספר לאור הנר, השמש לא דולק יפה. אתה תתה את השמן, זה בשבת, כי מותר להשתמש, יש חשש שמה יתה. לכן בשבת אומרים, לא, אל תדליק לי בשמנים לא טובים, שלא יהיה שמה יתה בכלל.
בשבת תדליק שמנים שדולקים טוב, שלא לא עושים חוכמות. כי אם אתה תדליק בשבת בשמנים לא טובים, ואז מה יקרה? אתה תרצה להשתמש, פתאום אתה לא דולק יפה, אתה תטה את זה, תתחיל לשחק עם זה, השמן יטה, זה איסור הדלקה בשבת, אתה מטה את השמן. אבל בחנוכה אני אומר שאסור בכלל להשתמש בנרות חנוכה. אין שם יטה שם. זה הסיבה, אתה שומע? אין שם יטה בכלל בחנוכה. למה? אסור בכלל להשתמש באור. אז מה אדם יטה? הוא לא יתקיים למנורה בכלל. זה הבדל בין שבת לחנוכה. שם יש שם יטה בשבת, לכן אני רוצה שמן טוב. בחנוכה לא, אין שם יטה, אין שום דבר, אז אני לא... למה אמרתי את הדבר הזה? רק שנדע בדיוק מה זה המהות של, מה זה המהות של נר חנוכה. מה ההבדל בין האור הזה לבין האור הזה? זה הבדלים. עכשיו כמובן שאתם נתקלנו כאן במשך השורים, שיש דעות שאומרות שכמובן שהדלקה בחנוכה זה גם זכר למנורה של בית המקדש. אתה מדליק בחנוכה, מהדרים זה בשמן זית, כי גם שם בבית המקדש זה היה שם ככה. אז פה זה לא בדיוק, לא בכל הדברים נר חנוכה דומה לנר שבת. יש הרבה הבדלים, אני לא רוצה למוד על זה כרגע. הרבה הבדלים בין המנורה של המקדש לנר חנוכה. למשל, דוגמה אחת, אני אביא לכם רק דוגמה. במקדש הוא החליף את הפתילות כל יום, היו פתילות חדשות. הוא ניקה את המנורה, כהן, ניקה את המנורה כל יום, שם פתילות חדשות. איך? היטיב את הנרות. היטיב את הנרות, הוא החליף את הנרות שם. בחנוכה מותר לך להדליק בנרות של אתמול. נשאר לך פתילים שם. מותר לך להדליק באותם פתילים. אתה רואה הבדל בין חנוכה לשבת. כמה שאני אומר שחנוכה זה זכר למקדש, אבל זה זכר חלקי. זה לא, לא בכל הפרטים זה דומה לה, יש הרבה דברים שזה שונה מהמקדש. אבל בכל זאת זה זכר למנורה של בית המקדש. אז עוד פעם אמרתי, פה מותר לך ליהנות לאור המנורה בשבת, בחנוכה אסור ליהנות לאם. זה הנרות קודש וכו' וכו'. בסדר, טוב, זה הקדמה ככה כללית, נדע מה ההבדל בין חנוכה לאם. עכשיו אני אומר, אני עובר עכשיו לפח השמן שמצאו שם. אז קודם כל, לקראת הגמרא, הגמרא מפורסמת, זה שבת. מתחילה סוגיה של חנוכה במסכת שבת. כן, זה מתחיל שם דף כ"א עמוד ב', והגמרא שם שואלת, מהי חנוכה? אני אומר, אתה בבלי, יש בבלי, יש ירושלמי. אז כתוב שם את הסיפור שאנחנו כולנו מכירים. והסיפור הזה, יש שם כמה קושיות, אי הבנות על הסיפור הזה בכלל. אני אביא מספר קושיות, כי לא מובן מה כתוב כאן. גם מה שאתה שאלת, תכף תראה את השאלה הזאת. שנכנסו יוונים להיכל. אמרנו, יוונים הגיעו להיכל, לבית המקדש, נכנסו לשם. אז כתוב, תימו כל השמנים. הם תימו בכוונה, הם גרמו תומה לכל השמנים שם. איך הם תימו? הם או שנגעו בזה, או ששמו שרצים שם. השמנים היו תמיים, אמרו, אי אפשר להדליק. ככה מספרים פה. שגברה מלכות בית חשמונאי, הם התגברו על היוונים, נכנסו בית המקדש, השמנים היו תמיים. אי אפשר להפין את המנורה שם, אין שמן. וניצחו ובדקו, לא מצאו אלא פח אחד של שמן, היו מצאו שם איזה פח אחד של שמן, שהיה מונח בחותמו של כהן גדול, יש מחלוקת מה זה הפח הזה, לא משנה כרגע, היה חותמת של הכהן גדול על הפח הזה. הם הבינו שהפח הזה הוא טהור, יש עוד חותמת, לא פתחו אותו. עכשיו, ולא היה בו אלא להדליק יום אחד, הפח הזה הספיק לי יום אחד רק, נעשה בו נס, הדליק בו 8 ימים, זה הנס. פתאום זה דלק 8 ימים. פח שהספיק לי יום אחד, דלק 8 ימים. בסדר? זה נס חנוכה. אז עכשיו יש עוד משפט אחד שכן יתעכב עליו לשנה אחרת, לא, ומחיכו שנה, קבעו, ועשו מימים טובים בהלל והודעה. זהו, זה הסיפור בגמרא. החיכו שנה חז"ל, קבעו שהימים האלה, שהנס כזה שדלק 8 ימים, זה יהיה ימים של הלל והודעה. מה זה הודעה? הודעה זה מודים, תפילת מודים, מודים לשם, תודה רבה, נכון? וגם הלב, אומרים הלב, פרקי הלב, זהו, זה מה שכתוב כך. קודם כל, יש גם שאלה, אני אומר עליו דווקא על המשפט האחרון. מה זה קבוע ימים והלל והודעה? אתה יודע, על מה אנחנו מודים? אתה מכיר את הפרק הזה של תהילים שחלק אמור אותו לפני קבלת שבת? הודו לשם כי טוב כי לא הם חזרו, יש שם 4 שצריכים להודות בפרק הזה. זה חולה שהתרפא. חיים. כן, חולים. או אחד שנסע בים וניצל, או בית האסורים וכולי. הודעה, כן, הוא לוקח מדברות. הודעה זה על דבר שניצלת בנס. יש לך הצלה, על זה אתה מודה. זה ההודעה שאנחנו מכירים. איפה שמעת שתקנו הודעה, אתה מודה שמה, שלא אפשר היה לקיים מצווה, והצלחת לקיים מצווה, הדלקת נרות. על זה יש הודעה. אין דבר כזה. הודעה שאתה מכיר במקורות שלנו, זה הולך רק על הצלה מנס. היה לך איזה נס, ניצלת? אתה הולך, ברכת הגומל אתה מברך, אתה מודה לשם, זה כן.
בוא פתאום תקנו תקנה, הלל והודעה. מה הודעה? מה הודעה? לא שייך פה הודעה בכלל, כי זה לא, זה לכאורה לא, הנס הזה, זה לא היה הצלה, הצלה של, זה נס של, פח השם, קרא לו איזה נס, הוא דלק 8 ימים. על זה אתה מתקן לי הודעה? על זה? זה קשה להבין את זה, מה שכתוב כאן. בית, תשמע, הוא שואל את השאלה, במתור השאלת השאלה הזאת קודם, תגיד לי, הנס העיקרי של חנוכה, זה לא הפח השמן, זה הניצחון במלחמה, הצלה, מחיים ממוות שניצלו שם ממלחמה בכלל. ניצחו את היוונים שם, אתה יודע מה זה? הנס העיקרי זה היה ניצחון במלחמה. אז למה כאן לא מוזכר בכלל ניצחון במלחמה? הגמרא אומרת לי, מהי חנוכה? מה זה עניין של חנוכה? מביא לי את פח השמן. נס פח השמן רק מובא כאן, לא מובא ניצחון במלחמה, לא, אין רמז לזה פה אפילו בגמרא. איך זה יכול להיות? זה הנס העיקרי, זה הניצחון במלחמה, מה זה? על זה תודה. תקנו הלל והודעה, ניצלו מהמלחמה, על זה תגיד תודה. תודה לשם, לא הנס חנוכה. במלחמה יש להם שם, כל המלחמות שאתה קורא בתנ"ך, יש שם המון ניסים בזה, מה זה שהיה? מה זה? לא. אחר כך באו בניך, גביר ביתך, בנות אחד. איפה פח השמן? איפה הנס הזה שפח השמן אין שם? לא מופיע. כתוב הדליקו נרות בית המקדש, לך. אבל איפה הנס של פח השמן לא מוזכר בתפילה בכלל? הוא מזכיר רק את המלחמה. אתה יודע למה? כי בתפילה, זה תפילת מודים. זה באמת מה שאמרנו, עודו לשם כתוב כאילו לא מחזור, אתה מודה לשם על מה? על הצלה ממלחמה. אז אתה מזכיר את זה בעל הנסים, זה אני יכול להבין. אבל שהגמרה באה ומדברת פה על המהות של חנוכה, על מה קרו, פתאום פח השמן, זה נס חנוכה, זה העיקר שם. אין את המלחמה נעלמה מכאן. איך זה יכול להיות? זה קושיה אחת שצריך להבין, למה כאן, מה קורה כאן? אז על מה הנס? זה פח השמן או המלחמה או על שניהם? אז תזכיר את שניהם. לא מובן כאן. עכשיו, ב' עוד שאלה ששואלים אותה, אני אומר שאלות שלא אני שואל אותן. שאלות מרכזיות כאן ששואלים בכלל ב', טוב, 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 מה הסיפור כאן? מצאו פח שמן, אי אפשר להדליק את המנורה, הוא טמא, הפח טמא. רגע אחד, יש הלכה, כן, במסכת יומא זה מופיע, מופיע בעוד כמה מקומות, טומאה הותרה בציבור, זאת אומרת, אם עם ישראל כולו טמא, או הכהנים כולם טמאים, והם צריכים לעבוד בבית המקדש בקורבנות, מותר להם לעבוד בטומאה, טומאה בציבור, בקורבנות ציבור או בדבר ציבורי, הותרה, הותרה בטומאה. המנורה זה לא עניין פרטי שם של בית המקדש, זה עניין ציבורי, אתה מדליק את המנורה לכל עם ישראל שם. אז טומאה הותרה בציבור, אז מה הבעיה שלך? מצאת שמן טמא, לך תדליק בשמן טמא. תדליק בשמן טמא, מה הבעיה שלך? טומאה הותרה בציבור. אז מה אני צריך את הנס הזה בכלל? מי צריך כאן? מאיפה זה? זה מהתורה גם או שזה רבנן? טומאה הותרה בציבור, תראה מסכת יומא, יש סוגיה שלמה על זה דף ו. זה גם בתורה כתוב? כן, מביא מפסוק, טומאה הותרה בציבור, בציבור הותרה טומאה. אם זה עניין של ציבור, אתה יכול להיות... לא, אני זוכר, האם זה כתוב גם בתורה? מה בתורה? שטומאה הותרה בציבור. תראה בסוגיה, מאיפה לומדים את זה שם? מה? תראה בסוגיה, מסכת יומא, שם מובא את המקורות, מאיפה לומדים טומאה הותרה בציבור, אבל זאת ההלכה. ההלכה, טומאה הותרה בציבור. אתה יודע מה, אז מה אני צריך נס פח השמן? השמן טמא. השמנים היו טמאים, תדליק בשמנים הטמאים, מה הבעיה שלך? מה הבעיה שם? פה כתוב לא ככה, הוא צריך לנס, עשו פתאום נס גדול, לא כמו עשה נס. לא, השמן הטהור הזה נהפך לפתאום לשמונה ימים, פתאום הוא התגבר בשמונה ימים, מה זה? תדליק בשמן טמא, מי מעכב בידך בכלל? לא, אבל אם היה להם כבר טהור, היה להם פח אחד אבל, רק יום אחד. אחרי זה הם יתאמרו את זה? לא, לא יתאמו, מותר להדליק בשמן, אין להם מספיק שמן, רק ליום אחד. בסדר, תדליק יום אחד בשמן טהור, יתר הימים תדליק בשמן טמא, מותר. למה היה צריך להיות נס פתאום, שפתאום דלק להם 8 ימים, זה הנס. מי צריך את הנס הזה? לא צריכים את הנס. למה? למה לא כמעט עשה נס בכלל? זיכרון. לפי הלכה. רגע, רגע, למה עשה נס? מה זיכרון? יש לך פח אחד, תדליק איתו יום אחד. היתר תדליק בשמן טמא, מה הבעיה שמה? אם היו מדליקים... לא, לא מובן, העסק, כל העסק לא מובן בכלל. אני שואל כאן על הקטע הזה בגמרא, לא מובן מה הולך שם. עכשיו שאלה שלישית, אני מדלג על הרבה שאלות, יש פה עשרות שאלות, נדע, לא, לא. בחרתי רק 3 שאלות מרכזיות. עכשיו יש שאלה, שאלות האחד מהאחרונים עכשיו. הרב מבריסק, הוא מבין שאלה, הוא בכלל לא מבין. תגיד לי, שאלה מוזרה, אבל שאלה, אתה תבדוק את זה. בתורה כתוב שצריך להדליק את המנורה בשמן זית זך. קטית למאור, אתה קורא את זה בתורה, נכון? אז הוא שואל שאלה, רגע אחד, שמן של נס, מה זה? זה שמן זית, מה זה? שמן של נס בכלל זה, מה זה? זה לא שמן זית בכלל. מה זה שמן זית? צורך על את זית. זה שמן זית. פה פתאום, זה לא שמן זית, זה נהיה שמן של נס בכלל. איך אפשר להדליק בשמן של נס?
אם אתה תתעקש להגיד לי לא, זה כן שמן זית שנהיה בנס, ככה אתה מצא להגיד לי, נכון? אז הוא מביא רדק, רדק מביא מקורות בתנך. תראו, אלישע עשה שם נס לאישה הזאת, לאישה שהתמלא לשמן, נכון? הוא אמר, תמלא קצת, יהיה לך הרבה שמן. היה נס, נהיה שמן. יש מקור שם, שהאישה הזאת שאלה את אלישע, תגיד לי אלישע, השמן הזה שעשית לי נס, זה חייב במעשרות או לא? היא שאלה אותו שאלה. שמן נס. כן, זה שמן של נס, אני חייבת לעשר אותו או לא? הוא פסק לה, פטור ממעשרות. פטור, ככה פסק. שמן של נס פטור ממעשרות, אתה שומע? למה? כי זה לא שמן זית. זה נס מהשמיים, לא נחשב משמן זית. אז זה פטור ממעשרות. ככה מביא רדק שמביא את המקור הזה. אם פטור ממעשרות, איך אתה מברך על איך מרחו על שמן של נס? זה בכלל לא שמן זית. מה זה? מה קורה כאן? ככה, זו עוד שאלה שהוא לא מבין, זה שאלה אחד מהאחרונים. תראה, השאלה השלישית על העניין של שמן. איך אתה מדליק בשמן של נס? איך יכול להיות דבר כזה? טוב, רגע, אני אלך עכשיו להסביר את כל השאלה. היה נס בשמן, לא שמן שמן. אני אסביר את זה איך שהוא מנסה להבין את זה, בסדר? לכאורה, הוא מביא לך את המקור הזה מאלישע, שזה פטור ממעשרות. אתה רואה שזה לא שמן זית רגיל. נכון? פטרו אותו ממעשרות. זהו. טוב. אז איך זה קשר להדלקה בכלל? איך עשו שם עם ניסים? טוב, עכשיו תראו, אני הולך, יש הרבה תרוצים על השאלה הזאת, תבין, גם על תומה הותרה בציבור, וגם מה אני צריך לנס, אני עכשיו הולך למהר"ל מפראג. מהר"ל מפראג, היה הרב של פראג, יש הרבה ספרים, בייחוד על האגדות של חז"ל. תשמע, הוא אומר יסוד, לכן אני מביא את זה עכשיו בשיעור, זה יסוד. אומר המהר"ל, תדע לך, אתה מתחיל לחשוב לי על חנוכה, מדבר על חנוכה, מה היה? הוא אומר, תדע לך שעיקר העיקרים זה הנס של המלחמה, זה ברור. זה עיקר הנס שם. ובאמת, נס שמן, עץ, הפח שמן, לא היה צריך בכלל את הנס הזה. ככה הוא טועה. אז למה בכל זאת נהיה נס? למה נהיה נס? ועל זה כמות רע. הוא אומר ככה, תדע לך שהשמן, הנס בפח השמן, נעשה כיוון שזה בא לתת לך הסבר שתבין את המלחמה. למה? הוא טוען שאם היה ניצחון במלחמה, לא כולם היו מכירים שזה נס. למה? שיש מלחמה, אתה נלחם גם כן. אתה יודע, זה כמו בימינו. אתה אומר, אומרים, יגידו לך, צהל חזק. מלחמת השחרור היה פה מתי מעט, אתה לא יודע מה, ניצחון. כן, צהל היה חכם, צהל היה חזק, לא היה נס. ששת הימים לא היה נס. הם יגידו לך ככה, ככה אומרים החילונים, הרבה חילונים. לא היה שום נס, אנחנו צבא חזק. אנחנו, אומר המהר"ל, זה הטעות של אנשים. במלחמה אתה יכול לטעות, לפרש את הניצחון בצורה טבעית. היינו חכמים יותר, היינו ככה. לכן בא נס פח השמן, פתאום מתגלה בחנוכה, למה? זה בא להראות לך שיש מישהו בשמיים שמנהל את העסק. שהוא עושה נס בפח השמן, פח השמן, כולם מבינים שזה נס. איך פתאום פח דולק 8 ימים? אין דבר כזה. אין דבר כזה. אלא מה? אתה מגיע למסקנה שהקדוש ברוך הוא מנהל את העסק, הוא עושה את זה. אם הוא עושה את זה, אז גם את המלחמה תבין ככה שהוא עשה את זה. אומר המהר"ל, הנס פח השמן, לא היינו צריכים אותו לשם השמן עצמו. כמו שאמרתי, תדליק בשמן טמא. אז מה זה נס פח השמן? זה בא ללמד אותנו איך להבין את המלחמה בכלל. תבין, העיקר זה המלחמה באמת, זה הנס של המלחמה. לכן אתה אומר על הניסים, אתה מודה. אלא שאלת אותי, מה כאן פח? פח השמן, זה מלמד אותנו איך להבין את העניין של מלחמה. שתבין שהכל מהקדוש ברוך הוא. כי שם כולם מודים, אז יש פתאום נס כזה, כן, אז יש הקדוש ברוך הוא עושה ניסים כאלה, אז גם המלחמה, תבין שזה ככה. תבין שזה לא שאתה, הכוח שלך עושה את זה, אלא הקדוש ברוך הוא עושה את הניסים האלה. ככה אומר המהר"ל. לכן באמת, זה מתרץ לנו כן את השאלה, מי היה צריך את נס פך השמן? באמת הוא אומר, לא צריך את זה. צריך את זה רק להבין, איך להבין את המלחמה. ככה טוען המהר"ל מפראג. יכול להיות שכל העסק הזה, רק שנה אחרי זה קבעו את ה... הם חיכו שנה, רצו להירגע קצת, ככה מסבירים. כי אין בעל הנס מגיע. נכון, נכון, חיכו שנה. אחרי שהקלו את זה, אז בגלל דיבים גודל נס. תראה, לפני שבוע, אני אומר כמו שמה שנכנס לי לראש, זה היה לפני שבוע. אני רוצה להגיד לך, תראה, נס פך השמן זה מהשמיים, אתה נס רוחני, נכון? תראה, אתה תקוב בפרשיות האחרונות, אתה פתאום תראה שקודם כל, אתה צריך להצליח ברוחניות שלך. אחרי זה אתה תנצח בגשמיות.
תראה, אני אביא לכם דוגמה למה אני מתכוון. ככה יצא לי, וזה קשור גם לחנוכה. תראו, יעקב אבינו פחד מעשיו, הפרשה האחרונה שקראנו, נכון? פוחד. אז כתוב שהוא הכין את עצמו לדורון לתפילה וגם למלחמה, מי יודע מה עשיו יהרוג אותו, לא, לא, פחד, נכון? אז הוא פחד. תגיד לי, כשאתה קורא את הפרשה הזאת של יעקב, שהוא הלך לפגוש את עשיו, מתוך פחד, אבל מה כתוב לפני זה? מה היה לפני זה עם יעקב? לפני זה הוא נתקל במלאך, באיש הזה במלאך, ונלחם איתו כל הלילה. זה מה שכתוב בתורה. יאבק איש עמו כל הלילה, נכון? אחרי זה הוא הלך לפגוש את עשיו. תגיד לי, מי זה המלאך הזה? תהיה ברש"י, בחז"ל. המלאך הזה זה שרו של עשיו. זה היה שרו של עשיו. מי זה המלאך שהופיע שם? נלחם עם יעקב. זה המלחמה של עשיו ויעקב. יעקב נלחם איתו כל הלילה, עם מי הוא נלחם? עם השר, עם המלאך, הוא נלחם, וניצח אותו, הוא נפגע בערך, אבל בסוף ניצח אותו, המלאך בירך אותו בסוף, נכון? קודם, היה ליעקב מלחמה רוחנית, תקשיב טוב, נכון? הוא נלחם עם השר של עשיו, עכשיו, אחרי שהוא ניצח במלחמה הרוחנית, הוא הולך לפגוש את עשיו, אז עשיו כבר לא ינצח אותו, נגמר. אם אני ניצחתי עם המלחמה הרוחנית, אני גם מנצח במלחמה הגשמית. ככה זה בתורה. הוא קודם ניצח את עשיו, את הרוחניות, נכון? אחרי זה הולך ללחם עם עשיו, עשיו לא ללחם. דבר דומה, יש עם יעקב גם עם הפגישה עם לבן, שימו לב. הרי הוא ברח יעקב, לבן רדף אחריו. רבן רוצה להזיק לו, רבן עצמו אומר, יש לאל ידי לעשות עם אחר הרע. הוא אומר לו, אני אזיק לך עכשיו. לבן אומר לו ככה. אבל מה, אלוקים נגלה אליי לילה קודם, ועצר אותי. עצר את לבן, נכון? זה כתוב בתורה. תקשיב, מה קורה עם יעקב? האלוקים, אלוקים זה הרוחניות, זה הקדוש ברוך הוא. הוא עוצר את לבן מלהזיק ליעקב. קודם כל, יש משהו למעלה שמתנהל. ברוחניות אני מנצח, לבן כבר לא יכול להזיק לי. לא יכול להזיק לי, נגמר. עד כאן זה ראיתי בתורה. עכשיו אני אומר אותו דבר זה בחנוכה, מה שאמרתי עכשיו את המערל הזה. מה אומר המערל? מה היה הרעיון שאמרתי לכם עכשיו? נס פך השמן, תבין, אומר לנו שהכל מהקדוש ברוך הוא, איך להבין את המלחמה בכלל. כך אומר המערל. קודם כל, אני אומר לך, תבין שיש פך השמן, תבין שיש משהו רוחני. השמן זה משהו רוחני, השמן זה משל לחוכמה, משל למה שאתה רוצה, יהיה לו רוחני השמן. קודם כל, יש לך נס פך השמן, ואם יש נס פך השמן, אתה מנצח ברוחניות, גם תנצחו במלחמה. אבל נצחו את המלחמה לפני זה. לא משנה, גילו לך אבל שזה למעלה, כל העסק, ואז, מה שאני מראה לכם פה, זה חשבתי רק לפני שבוע, אני אמרתי, זה בא לי בראש לפני שבוע להסביר כזה. גם שם, גם בחנוכה, מופיע העניין הזה של קודם כל הרוחניות, ואחרי זה אתה מנצח במלחמה. אז זה אמרתי כאן, אז קודם כל, תרצתי את השאלה, למה צריך נס בכלל? נכון? למה צריך נס? זה עונה על השאלה ששאלתי. עכשיו אני עובר למה צריך נס, ולמה צריך בכלל את ה... תבין, למה הנס הזה? אז הסברתי עכשיו. עכשיו נלך לעניין הזה. מה היה בפורים? איזה נס היה בפורים? הצלה ממלחמה. השמדה, לא השמדה, השמדה. להשמיד להרוג ולאבד. לא היה משהו רוחני. לא היה נס, לא היה נס, בסדר, לא יודע, אני צריך לבדוק שם מה היה, מה... אולי רוחני זה היה שהם צמו שלושה ימים, שאסתר אמרה, תעצמו עליי, ויכול להיות שזה, תראה, לא בדקתי שם בפורים, אבל אתה אומר, בעין הניסים, אתה מזכיר מה שקרה בפורים גם כן, בעין הניסים אתה אומר את זה. לא היה נס כמו חנוכה בפורים, בסדר. אבל... אני רק אומר לך, איך זה קשור אחד עם השני ב... המגילה, אומרים כל המגילה. כן, בסדר, הכל נס שם, הכל המגילה הזאת. טוב, עכשיו תראו, עכשיו אני עובר ל... אז אתה מבין כאן למה צריך את הנס, ולמה באמת, תבין, למה הם לא הדליקו בשמן טמא? כי היה צריך את הנס הזה. איך להבין את המלחמה? זה המערל מפראג, זה יסוד שלו, לכן אני אומר את זה עכשיו. יסוד של המערל, בסדר. עכשיו אני רוצה לעבור קטע אחד לקטע הבא ששאל אחד מהאחרונים, רב חיים מבריסק, מה זה אתה מדליק לי בשמן של נס? השמן של נס פסול להדלקה, זה לא שמן זית בכלל. ככה הוא שואל, איך הדליקו בשמן של נס? פח שמן נהיה נס, הדליקו שמונה ימים עם השמן הזה. זה לא שמן זית, ככה הוא טוען. התורה אמרה, תדליק בשמן זית, אתה מדליק בשמן של נס. תשמע מה שיש על זה, הרבה תירוצים, נכון? עכשיו, עוד שאלה ששכחתי להגיד לכם, שאלה של הבית יוסף. ועל השאלה הזאת יש מאות תירוצים. יש לי ספר, על השאלה הזאת
אני יודע כמה, לא ספרתי כמה תירוצים יש שם, יש למעלה מ-100 תירוצים שם. ספר אחד עם 100 תירוצים, לא תאמין. הבית יוסי שאל את השאלה המפורסמת, הוא שואל, תגיד לי, לפי הסיפור בגמרא, אז הפח הספיק ליום אחד, נכון? נכון? אז הנס היה 7 ימים, לא 8 ימים. אז למה אתה חוגג 8 ימים? זה הבית יוסי, שאלה מפורסמת בחנוכה. הפח ליום אחד הספיק. יש הרי ספר נר ל-100. יש שני התשובות על השאלה הזאת. יש ספר נר לשושנים, זה שם ספר. יש לי את הספר בבית. יש כבר יותר מ-100 תירוצים. כן, אני יודע, אמרתי. אבל השאלה הזאת גם קיימת. הנס הוא 7 ימים, לא 8 ימים. למה אתה עושה 8 ימים? הפח הספיק ליום אחד, נכון? על זה יש לך... עכשיו אני אביא רק את התירוץ של התז. יש ביניהם גם התז, מתרץ תירוץ. הוא אומר שהנס היה שכל יום נשאר קצת בפח הזה. גם ביום הראשון לא נגמר לגמרי הפח. נשאר טיפה כדי שהנס יחול עליו ביום השני. אז גם ביום הראשון היה נס. ככה טוען התז. הוא אומר, הנס של פח השמן היה שהדלקת את הפח, נכון? אבל הפח לא נגמר כולו בלילה הראשון. נשאר טיפה, זה הנס שנשאר טיפה, ועל הטיפה הזאת חל הנס ביום השני. זה המשיך לבור גם. כל יום נשאר טיפה בפח, והוא טוען שמביא את הזוהר, לא משנה כרגע, שכתוב שם שהקדוש ברוך הוא לא עושה סתם ניסים. הוא עושה ניסים על דברים שקיימים. שיש קצת שמן, הוא עושה על זה נס. זה כמו האישה... כמובן, אתם קיק קצת שמן, אני אעשה נס על השמן הזה, בסדר? אותו דבר עם השמן, זה קרה מהתז. ביום הראשון גם נשאר קצת שמן, ואז היה נס. אגב, זה מי ששר, מה הוא שצור את כל הקטעים, אומרים שם, הוא מנותר קנקנים, עשה נס לשושנים. מה זה? מה זה הדבר הזה? אתה שר את זה, אנחנו שרים את זה. הוא מנותר קנקנים, אתה אומר את זה. נעשה נס לשושנים, מה פרוש? מה זה המשפט הזה? אתה יודע מה זה מנותר קנקנים? נשאר קצת בקנקנים שמן, ועל זה נעשה נס לשושנים, המשיך הנס. אז אומר התז, מזה שנשאר קצת, זה אז, גם נס ביום הראשון. ככה אומר התז, לא משנה, זה אחד התירוצים של התז, למה אנחנו עושים 8 ימים. אבל, אומר הרב מבריסק עכשיו, תראה את היסוד, אנחנו שואלים, הרי אסור להדליק בשמן של נס, אז איך הדליקו בשמן של נס? תשמע מה שהוא אומר, אומר יסוד, ואני אומר את היסוד הזה, כי זה נוגע לבית שמאי בית הלל. הוא אומר, תשמע, הנס... של חנוכה, לדעתו, הנס בחנוכה בפח השמן לא היה שפתאום נוסף שמן. פתאום נגמר שמן בלילה, ביום השני פתאום התמלא עוד פעם שמן. לא זה היה הנס. הוא אומר שהנס של חנוכה זה היה נס באיכות. האיכות של השמן השתנתה. זאת אומרת ככה, היה שמן זית רגיל מעצים, אבל הכוח שלו התגבר פתאום פי 8. זה כמו שיש לכם בדלק, יש דלק 95, יש דלק, אני יודע, היום אני לא יודע אם יש כאן דלק. פעם היה 97, 95, מה ההבדל בין הדלקים האלה? 98 יש. זה סוגים של דלק, זה דלק יותר חזק, הוא מתאים למנוע כזה, הוא לא מתאים למנוע הזה, לא יודע. זה סוגים בעוצמה של הדלק. אז עוד להבדיל, הוא אומר, אותו דבר היה בנס הזה. זה היה שמן זית, לא שם בשמס. אלא מה, השמן הזה התגבר בעוצמה שלו, כבר ביום הראשון זה קיבל עוצמה של פי 8. אז פה אתה לא יכול לשאול אותי, זה לא שמן זית, זה כן שמן זית. השמן שם היה שמן זית. אלא מה? העוצמה שלו התגברה. אז זה כבר נס שכן קשור לעצם עץ זית. זה לא איזה משהו שפתאום נוצר משהו חדש. תגיד לי פתאום, אתה תמין, אתה לא מברכים על שמן של נס. זה אותו שמן זית שנהיה פי 8 יותר חזק. ככה הוא אומר. במילים אחרות, לדעתו, הנס של חנוכה זה היה נס באיכות, לא בכמות. נס איכותי. האיכות נהיה יותר טובה, ולא הכמות. לא הכמות של השם התרפתה שם. עכשיו, האיכות נהיה יותר טובה, זה כבר מהיום הראשון. אומנם שהם הדליקו ביום הראשון, הם לא ידעו שזה ידלק 8 ימים, נכון? אבל אחרי 8 ימים, מה מתברר? התברר שהאיכות שלו, מהיום הראשון, נהייתה כבר פי 8. ככה הוא מסביר. זאת אומרת, יש כאן עניין של איכות או עניין של כמות. טוב, עכשיו תראה, אם כאן, ככה הוא מסביר, זה היה הנס. לכן אתה יכול להגיד, זה לא בדיוק שמן של נס לגמרי. עכשיו, אם כבר הגענו לזה, אז אני נכנס פה לאיזה מין משהו של איכות וכמות. אז תדעו לכם שבכל השעס יש כל מיני מחלוקות של בית שמאי בית הלל.
גם בחנוכה חולקים בית שמאי בית הלל. איך מדליקים את הנרות? אנחנו נוהגים כבית הלל, מדליקים מ-1 עד 8, ככה אנחנו עושים. ביום הראשון אתה מדליק 1, בשני 2, אתה מגיע ל-8 ימים. בית שמאי אומרים אחרת, לא? ביום הראשון תדליק 8, ביום השני תדליק 7, הפוך, תדליק מספר הפוך, תדליק מיד 8, כך אומרים בית שמאי. בית הלל אומרים לא כך, כמו שאנחנו עושים. אתה מדליק 1, יום שני 2, 3, 4, 5, 6. מה המחלוקת כאן בין בית שמאי לבית הלל? שהם אומרים זה, זה תלך מ-1 עד 8, זה אומרים תלך מ-8 עד 1. תדע מה המחלוקת. מראה לי את זה, הרב זבין, יש לו ספר המועדים בהלכה, הוא מראה לנו, זה מחלוקת לכל אורך השס, בין בית שמאי ובית הלל. אחרי מה אתה הולך? אחרי מה שאתה רואה בעיניים, זה נקרא בפועל. אתה מברך על מה שאתה רואה בפועל, אתה רואה בעיניים, תברך, תכף אני אסביר את זה. או אחרי מה שיש בכוח, באיכות, מתחבא פה משהו בתוך תוך. תמיד בית שמאי ילכו אחרי מה שמתחבא בתוך העניין כאן. אחרי עומק העניין, אחרי האיכות של העניין. תמיד בית שמאי ילכו אחרי דבר כזה. בית הלל אומרים לא, מה שאני רואה על זה אני מברך. לכן מנסים להסביר את המחלוקת. בית הלל באים ואומרים בחנוכה, תראה, מה אני ראיתי בנס? ביום הראשון ראיתי הפח דולק יום אחד. מדליק יום אחד, זה מה שאני אומר בעיניים, נכון? פתאום ביום השני אני רואה שהפח הזה דולק עוד יום, אז אני מוסיף עוד דר. ביום השלישי, עוד יום, אני מוסיף עוד, נכון? ושמה אומרים אחרת, לא. ביום הראשון התברר לי בסופו של דבר, לפי ההסבר שאמרתי עכשיו, שהאיכות של השמן נהייתה פי 8 חזקה. זה קרה מהיום הראשון הרי. אחרי 8 ימים התברר לך שיש לך פה שמן חזק. הוא מחזיק 8 ימים, נכון? ביום הראשון לא ראיתי את זה בעיניים, לא, אבל בתוך תוכו, בית שמאי תמיד מחפשים מה מתחבא בתוך תוך העניין הזה, מה מתחבא כאן? מתחבא האיכות שלו, שהיא חזקה פי 8, אני מדליק 8. אחרי זה ירד יום אחד, אז האיכות נדע רק פי 7, כי עבר כבר יום אחד, אני אדליק 7, זה בית שמאי. בית הלל אומרים, לא, לא, אתה מדליק לפי מה שאתה רואה בעיניים, לפי הבפועל. זה נקרא בעולם הישיבות בפועל ובכוח. לפי מה אתה הולך? אני אביא עוד שתי דוגמאות להבין את המחלוקות בית שמאי ובית הלל. תראו, יש מחלוקת, מסכת ברכות נדמה לי. מה מברכים במוצאי שבת על האש, על הנר הבדלה? מה אתה מברך? אנחנו מברכים בורא מאורי האש. ככה כל אחד עושה הבדלה בבית. ברוך אתה של עולם, בורא מאורי האש. אומרת הגמרא, בית שמאי אומרים לא, אל תגיד בורא מאורי האש, תגיד בורא מאור האש. לא מאורי בלשון רבים. מאור האש. אתה פתאום אומר מחלוקת בית שמאי ובית הלל, מה הבעיה כאן? הבעיה היא פשוטה, אז הגמרא מסבירה את זה, וזה בדיוק ההסבר שאני אומר עכשיו. אומרת הגמרא, תראה, כשאנחנו מסתכלים על האש, אם אתה מסתכל בעיניים על האש, אתה רואה כמה גוונים יש באש. אתה רואה צבעים, כל מיני צבעים יש שם. צבע זה, צבע זה, צבע זה, מתערבב לך שם, נכון? זה האש. יש כמה גוונים באש. לכן אתה, מה שאתה רואה בעיניים, בפועל, בפועל, מה אתה רואה? אתה מברך, בורא מאורי האש. כאילו שיש שם הרבה, הרבה, הרבה אש. הרבה גוונים של אש. זה מה שאתה רואה בעיניים. באים בית, הילה, באים בית שמאי ואומרים, לא, הכוח של האש זה כוח אחד אחר. זה לא, זה לא, זה לא שיש לך אש ועוד אש ועוד אש. זה לא ככה. אלא הכוח של האש זה כוח אחד. הכוח של החום הזה של האש, נכון? תברך, בורא מאור האש. הם מסתכלים תמיד מה בכוח, מה מתחבא בתוך כל העסק הזה, בית שמאי. לכן הם אומרים, אני רואה כוח אחד. באים בית הלל ואומרים, לא, אתה מברך בורא מאורי האש, למה? כי בעיניים אתה רואה את הצבעים השונים האלה. זה מה שרואים בעיניים. דבר שלישי, עוד פעם, בית שמאי, בית הלל, אני אגיד לכם מה שכתוב, זה מסכת שבת זה מופיע, או מסכת ביצה. יש בעיה, אם אתה מתחיל לעשות מלאכה בשבת, בעיה במשניות. והיא נמשכת ונגמרת בשבת. התחלת המלאכה, זה מה שאנחנו עושים. אתה שם את החמין, מתי אתה שם? או אתה שם תבשנין על הפלטה בערב שבת, ומתבשלים לך בשבת. איך זה מותר? אז התשובה, אני לא מחלה בשבת, אני שמתי לפני שבת, נכון? בשבת זה אוטומטית, זה עובד אוטומטית, לכן... זה מופיע במשניות, הבעיה הזאת בית שמאי ובית הלל חולקים בזה. באמת בית הלל אומרים, אני לא עשיתי מלאכה בשבת, ככה בית הלל מבינים. שמתי לפני שבת, אנחנו נוהגים כבית הלל, תגיד לי איך אתה מסדר שעון שבת לפני שבת,
הוא מחבל לך את החשמל בשבת. איך זה מותר? איך זה מותר? מה תהיה התשובה? אני עשיתי משהו לפני שבת, לא עשיתי בשבת. אני חיללתי שבת? סידרתי את השעון לפני שבת, חיללתי את השבת, לא חיללתי. זה הפסיק רשע. רגע, רגע, חכה, לא נכנסי לה, חכה, יש לי אחד. בטילר מתירים את זה. אני לא חיללתי שבת. פסיק רשע זה עבודה בשבת, לא לפני שבת. אתה טועה בזה. כשאני עושה בשבת משהו, וודאי תצא מזה, זה אסור. פה עשיתי לפני שבת בכלל, מה פסיק רשע? אני עשיתי לפני שבת, לא חיללתי שבת, מה אתה רוצה? זה נהיה לבד, מה אתה רוצה? אני לא... זה לא, זה לא פסיק רשע, זה עבודה בשבת עצמה, ש... שאין ברירה, תצא מזה עבודה, זה אסור. פה זה לפני שבת, למה בתשמע הם עושרים את זה, למה? למה הם עושרים? במשנה זה כתוב, אין שורים קרשינים, זה היה כאלה שעושים מהם צבע, שמים אותם במים ונהפך לצבע. אז בתשמע הם אומרים, אסור לעשות את זה לפני שבת, אלא אם כן אני בטוח שהצבע כבר נהיה לפני שבת קצת. אם זה... אני אשים את זה במים, וזה יהיה בשבת, זה אסור, זה נקרא עבודה בשבת. אבל שוב אז מתפשל בשבת. נכון, זה מתפשל בשבת, אבל שמתי את זה לפני שבת. אבל את זה שוב. נכון, נכון, כי אתה פוסק כמו בית הלל, שמותר לעשות את זה. נכון, לפי בית שמאי אסור לעשות שוט, תדע לך. לפי בית שמאי אסור לשים חמין על הפלטה, כי זה מתפשל בשבת. לפי בית שמאי, בית הלל אומרים לא, מה פתאום, לא עשיתי מלאכה בשבת. אז מה הם אכלו בית שמאי? לא אכלו, לא אכלו חמין, אתה יודע מה הם אכלו? כמו הקרעים. הם אכלו, תשמע, הם אכלו דבר שהתחמם לפני שבת. למה? כמו הקרעים, אומרים מה? או שהם אכלו קר, לא יודע, לא יודע. מה המחלוקת כאן בית שמאי בית הלל? זאת המחלוקת, תראה. בית הלל אומרים, מה אני רואה בעיניים? אני רואה דבר שמתבשל, לא עשיתי מלאכה אבל, זה מה שאתה רואה בעיניים. לא עשיתי מלאכה, נכון? אני שמתי את זה לפני שבת. אז מותר, לפי בית הלל. בצ'מאי, לא, לא, הם מסתכלים בעומק של העניין. מה קורה כאן בעומק? אני גרמתי שזה יתבשל בשבת, נכון? לפי בצ'מאי. אני שמתי את זה על הפלטה, וזה מתבשל בשבת. זה אסור. הם תמיד הולכים אחרי הבקוח, אחרי שמתחבא כאן בתוך העניינים. זה מחלוקת בצ'מאי, בית הלל, לפי כל האורך שאנחנו הולכים אחרי היסוד שמתחבא פה. לפי בית הלל, לא, מה שאתה רואה בעיניים, מה שבפועל, זה נקרא בישיבות, מה שבפועל אתה רואה בעיניים, על זה אתה או מברך או לא מברך. טוב, זה נכנסנו פה לפח השמן ולבעיות האלה בית שמאי בית הלל. עכשיו אני ממשיך בעוד כמה יסודות בעניין של חנוכה. עכשיו אני רק רוצה להגיד המשך למה שאמרתי, המשך עוד נתקלתי בזה, דיברתי פה בשנה שעברה או לפני שנתיים על חלק, ואני אקשר את זה למה שאמרתי עכשיו. תראו, אתם יודעים שהשולחן ערוך פוסק הלכה, כן, פוסק הלכה, שלא מברכים על מנהג. אם יש לך מנהג, לא מברכים על מנהג, ככה פוסק. איפה הוא פוסק את זה, השולחן ערוך? בהלכות ראש חודש. שיש הלל קצר, נגיד, אלה שהולכים לפי השולחן ערוך, לא מברכים על ההלל הזה. ספרדים לא מברכים על הלל של ראש חודש. למה? בוא תבין למה הוא אומר את זה. לא מברכים על מנהג, הוא טוען שזה מנהג, לא מברכים עליו. על מנהג לא מברכים, מברכים על מצווה, שזה לא מנהג. תבין, הוא טוען של הראש חודש, בראש חודש להגיד הלל קצר, זה רק מנהג. לא מברכים על מנהגים. אתה לא מברך, אתה מברך על מצווה מדאורייתא או מצווה מדרבנן, כן תברך. אל תברך לי על מנהג. ראש חודש הקרוב אומרים הלל. ראש חודש הקרוב זה יהיה בחנוכה. בגלל חנוכה. בגלל חנוכה, בסדר. יש ראש חודש אחד שלא אומרים בכלל. נכון, בסדר. ברכת המזון מלא. מה ברכת המזון מלא? ברכת המזון מלא. גם כתבנו על הניסים וגם רצים החליצה. נכון, נכון, בסדר, בסדר. נכון, נכון. וגם ראש חודש, נכון? גם יעלה ויעלה. הכל, הכל. שלושה ספרי תורה, נכון? כן. שלושה ספרי תורה אתה תקרא. המים בשנה יכול לצאת. תראה, לא מברכים על מנהג. עכשיו תשמע טוב טוב, אני תכף מקשר את זה למה שאמרתי כאן. אין ברכה על מנהג. בסדר, אני מבין את זה. עכשיו, בחנוכה נפסק, גם השולחן ערוך, גם הרמב"ם, כולם מבינים את זה, שנהגו להדליק נרות בבית הכנסת, כמו שאנחנו עושים. חוץ מזה שאתה מדליק בבית, נכון? נהגו להדליק נרות, איפה? בבית הכנסת. עכשיו, רגע, זו השאלה השולחן ערוך עכשיו. עכשיו, אין מקור לזה בגמרא בכלל, לא כתוב בגמרא דבר כזה, להדליק בבית כנסת. זה מנהג שהתחיל, אומרים, בימי הגאונים בכלל.
אחרי הגמרא בכלל. אין לזה שום מקום. מה פתאום מדליקים בית כנסת? מנהג. למה מנהג? בגלל פרסום הניסה, מסבירים איזה היות וראו שהאנשים מתכנסים לבית הכנסת, זה הזדמנות לעשות פרסום הניסה, לכן מדליקים בבית הכנסת. מנהג. אין כאלה שאין להם שם מביא. כן, אז אני הסברתי שנה שעברה, היה פה שיעור, אני חושב שכחנו את זה כבר, שכחנו. הסברתי שלושה טעמים למה מדליקים בית כנסת, ביניהם הטעם שאתה אומר כרגע, דיברתי על זה שנה שעברה או לפני שנתיים פה. עכשיו, אני רק רוצה להתייחס לטעם של מנהג. למה מדליקים בית כנסת? פרסום הניסה. איפה זה כתוב? לא כתוב באף מקום דבר כזה. תחפש אתה את המקור למה מדליקים בית כנסת, אתה לא תמצא, תמצא אותו בגאונים. או בראשונים, זה מנהג מימי הגאונים, בסדר? בא שולחן ערוך ואומר, תדע לך, שאתה מדליק בבית כנסת, אתה חייב לברך על ההדלקה. ככה הוא פוסק. עכשיו אני שואל אותך שאלה, ואמרנו שהשולחן ערוך אומר שעל מנהג לא מברכים בכלל. והראיה שלא מברכים על ההלל של ראש חודש, זה מנהג. אז למה הוא פוסק שבחנוכה כן מברכים על המנהג הזה, למה? למה? למה אתה מברך על מנהג? הוא אומר שלא מברכים על מנהג. אז איך אתה מברך על ההדלקה של בית כנסת? הרי זה מנהג. זו שאלה, שאלה קשה על השולחן ערוך. למה הוא פוסק ככה? אז... כולם היו בסכנה. מה? כולם היו בסכנה. איפה? בחנוכה. בוא נניח שהיו בסכנה. אז מה? אבל ההדלקה בבית כנסת היא מנהג. לא מברכים על מנהג. לזכר ה... לא, לא, אבל הרי לא מברכים על מנהג, זו דעתו, נכון? אני מראה לך את זה בראש חודש. למה פתאום בחנוכה בכנסת אתה כן מברך? זה גם מנהג. מה עם כאן החנוכיות שלך, בעד? בסדר, זה פרסום הניסה. תשאל אותם, הם יגידו לך, זה פרסום הניסה. אבל הם מברכים? מה? לא, לא מברכים, לא חושב שהם מברכים על זה. בחוץ, אני לא יודע. בכנסת הם כן מברכים אבל. לא, הם מדליקים לא בחשמל. בחשמל הם מדליקים בכלל. לא, לא מברכים על חשמל, אם על חומר בעירה, התשובה היא כן. לא יודע, תשאל אותם. הם מדליקים לכם בכל העולם, בדרכים גם. בית הכנסת ברכים או לא? ודאי שהם ברכים. שמואל, אתה מברך? בטח שהוא ברך. אם אני מדליק... אם הוא מדליק הוא מברך, הוא חייב לברך. אם אני מדליק אני מברך, אבל פעם אחת בחנוכה אני מדליק ולא מברך. ביום שישי עוד אין אף אחד בבית כנסת. אין מניין, אין מניין. בגלל שאין מניין. אני לבד. אתה לבד, אין מניין. הוא מדליק ואין מניין, בסדר. תראה, אז השאלה היא השולחן ערוך, אתה מחליט שלא מברכים על מנהג, נכון? מצד שני, אתה אומר לברך כן בבית כנסת, אני אומר אותך, הרי זה מנהג, למה אתה מברך? כן? לא, זה... לא בשביל אותם אנשים שאין להם, שלא אין להם כלום? מה? אולי זה בשביל אותם אנשים שאין להם... אז אמרתי, יש שלושה טעמים, אתה, למה מברכים? זה היה בשנה שעברה. יש שלושה טעמים, למה מברכים על ה... אתה מבין, למה מברכים על העניין הזה של... של, של בכנסת. אחד הטעמים זה פרסום הניסה. זה כנראה הטעם המרכזי. יש עוד טעם, אולי אנשים לא, לא יצאו ידי חובה, אז כן מברכים. בסדר, אתה עומד, אתם רוצים מאחרים. אני אבל מתייחס לעניין של פרסום הניסה, אז בכלל זה מנהג. זה... לא כתוב לפרסם בכנסת, הכל זה מנהג. אז למה, השאלה אני צריך להסביר עכשיו, למה אתה כן מברך על מנהג? למה מברכים על מנהג? אומרים מנהג ישראל כדינו. אבל הוא פוסק שלא מברכים על מנהג. לא מברכים על מנהג. עכשיו תראה, אני רוצה לתת פה הסבר לאור מה שאמרנו, למה בכל זאת אנחנו כן מברכים על ה... כן מברכים על ה... אף על פי שזה מנהג, אתה כן מברך על ה... תראה, אתה יכול להגיד כאן ש... למה מברכים פה על העניין של בכנסת? עכשיו בוא נראה, אתם יודעים בגמרא כתוב בעניין של ההדלקה, התקנה זה הולך ככה, זה בכלל היה להדליק בחוץ, לא בבית. תנו רבנן, תראה בגמרא, בסוגיה של חנוכה, אומרת הגמרא, ההדלקה היא על פתח ביתו מבחוץ. אלה שמדליקים בחוץ, זה התקנה המקורית. אל תדליק בבית, כמו שאני מדליק בבית, לא משנה למה. רגע, התקנה הייתה להדליק בחוץ. למה? כי בחוץ יש פרסום הניסה. זה הייתה התקנה. אלא מה? רגע, אומרת הגמרא, היה מצב שהייתה סכנה, שהם היו בסכנה, אי אפשר היה להדליק בחוץ, אז ההדלקה עברה לתוך הבית.
למה? כי אי אפשר להדליק בחוץ, נכון? אז הכניסו את המנורה לתוך הבית, אתה מדליק בתוך הבית. זה היה משעת הסכנה, נכון? בסדר. עכשיו תראה, זה שהמנהג אומר לי שאני מדליק בבית הכנסת, אני אומר שהמנהג הזה הוא לא מנהג רגיל. אני מנסה להחזיר את התקנה הראשונה. הרי למה אתה מדליק בית כנסת? בגלל ששם יש פרסום הניסה לפי התם הזה. באים אנשים, מתקבצים בבית כנסת, נכון? והם מדליקים את המנורה בבית כנסת. אז בגלל הפרסום הניסה, רגע אחד, הפרסום הניסה זה היה התקנה הראשונה להדליק את המנורה בחוץ. בגלל פרסום הניסה, נכון? זה שאתה מדליק בבית כנסת, אתה מנסה בעצם להחזיר את התקנה הראשונה. תראה, מנהג כזה שמנסה להחזיר את התקנה הראשונה, זה בעצם חלק מהתקנה הראשונה עכשיו. אז גם על מנהג מברכים. על מנהג רגיל, אומר השולחן ערוך, אתה לא מברך. לא מברכים על מנהגים, לפי דעתו. אבל פה זה לא מנהג רגיל. פה זה מנהג שמנסה לשחזר את התקנה הראשונה. את התקנה של פרסום הניסה. והרי על התקנה הראשונה אתה ודאי מברך, נכון? אתה ודאי מברך, לתקנה הראשונה. אז זה מנהג שמנסה להחזיר את התקנה הראשונה. לכן אתה יכול להבין למה הוא פוסק שכאן מברכים. מה שאלתי, הוא אומר מנהג לא מברכים. באמת מנהג לא מברכים. מנהג לא מברכים. אבל פה זה החזרת התקנה הראשונה, ולכן על מנהג, על מנהג כזה כן מברכים. אתה תסבר כאן מה, למה כן תברך על המנהג הזה. בניגוד ל... טוב, עכשיו אני עובר לעוד חלק. לא יודע כמה זמן אני... עוד חלק, עוד, אני פשוט לוקח יסודות של חנוכה ונסה להצמיד אותם פה לכל מיני דינים. בסדר? תראו, נשים, אמרו את זה, מי שלמד הלכה בבוקר בבית הכנסת, אמר את ההלכה הזאת. נשים חייבות בנר חנוכה. חייבות. אישה חייבת כמו גבר, אותו דבר. חייבת להדליק חנוכיה או לשמוע הדלקת חנוכיה. למה? כי כתוב בגמרא, אף הם היו באותו הנס. הנימוק בגמרא, למה נשים חייבות בחנוכה? אף הם היו באותו הנס, זה הנימוק. הם גם היו בנס חנוכה. הם גם היו ביציאת מצרים. כן, כן, אתה נשאל שאלה דומה. אני הולך לשאול ולהסביר את זה. אף הם היו באותו הנס. זה הנימוק בגמרא, אבל. אתה אומר לי, יציאת מצרים נכון, אבל זה הנימוק, לכן אישה חייבת. היא הייתה באותו הנס. עכשיו, יש מחלוקת, מה פירוש אף הם היו באותו הנס? מחלוקת בין התוספות לאחרים שם. האם הכוונה שהנס נעשה גם על ידי נשים? יש סיפור על יהודית, אתה יודע, יהודית שמה. הייתה אישה שהיא פעלה בנס. כן, כן, כן. הנס נעשה על ידי נשים. זה נקרא, אף הם היו באותו הנס. או לא, לא שהנס נעשה על ידי נשים. שהם ניצלו גם. הם ניצלו כמו כולם. רצו להרוג את כולם, גם נשים, גם גברים, גם מה שאתה רוצה. אז מה הכוונה, אף הם היו באותו הנס? זה מחלוקת, איך להבין את זה? מה זה אף הם היו באותו הנס? אתה יודע מה יהיה ההבדל בין שתי השקפות האלה? אם זה באמת השתתפו בנס או לא, המחלוקת יהיו, יש הלכה שעבד כנעני חייב במצוות כאישה. עבד כנעני שיש לבן אדם, חייב במצוות כמו אישה, כמו שאישה חייבת גם הוא חייב. נו, אז עבד כנעני יהיה חייב להדליק נר חנוכה. יהיה חייב להדליק נר חנוכה, כי אתה אומר שהוא חייב במצוות כאישה. אישה חייבת להדליק נר חנוכה. אז גם עבד כנעני יהיה חייב נר חנוכה, או לא חייב להדליק נר חנוכה. עבד כנעני, מה יהיה הדין? אם תגיד שאף הם היו באותו הנס, הכוונה שהם פעלו בנס אנשים, פעלו בפועל, אמת נעני לא פעל בפועל, אז הוא יהיה פטור מהדלקת נר חנוכה. הוא לא היה בפועל, הוא לא עשה בפועל את הנס. אם תגיד שאף הם היו באותו הנס, הכוונה שהם ניצלו, אז גם העבדים כנענים של ישראל ניצלו, ורצו להרוג את כולם הרי, להשמיד את כולם שם. אז גם אמת נעני, לפי התם הזה, כן יהיה חייב, זה אני אומר למאמר המוסגר, יהיה חייב, טוב? אז יהיה חייב. עכשיו אני שואל שאלת תם עכשיו, טוב? אתה אומר לי, אף הם היו באותו הנס. עכשיו, אני שואל אתכם עכשיו שאלה מרכזית, זה אני רוצה להגיד עכשיו. תגיד לי, בסוכות, אישה פטורה מסוכה. אישה פטורה מסוכה. ידע, היא לא צריכה לשם, למה? מצוות עשה של הזמן גרמה. ככה הנימוק בגברה. לא צריכה לשם מסוכה, היא יכולה לאכול בבית. לא צריכה סוכה. תגיד לי, אבל הנס של סוכות, היו שם כמה ניסים. אפשר, אחד הניסים שם זה היה ענני כבוד שהיו שם. יש בגברה שאומרת שסוכות זה בכלל היה ענני כבוד שליוו אותם כל הזמן. למה נס? זה נס, ענני כבוד, איפה יש לך ענני כבוד שמגינים עליך, הם הגינו עליך העננים האלה. הם הגינו גם על אנשים. או, זהו, אז הם הגינו, הם הגינו גם על אנשים הרי.
אז תגיד, אף הם היו באותו אנס נשים, שתהיה חייבת בסוכה, למה אתה לא אומר את זה? עוד פעם, אם אתה אומר לי שהנימוק שנשים חייבות בנר חנוכה, אף הם היו באותו אנס, אתה אומר לי ככה כרגע, נכון? אז למה סוכה אישה פתורה מסוכה? הניסים שהיו בסוכות, אנשים גם היו בתוך הניסים האלה. אחד הניסים אני לוקח לך, ענני כבוד, ליוו אותם כל הזמן, ענני כבוד. הם ליוו גם את הנשים. אז תגיד, אף הם היו באותו הנס, גם אנשים היו שם. אז אישה תהיה חייבת בנר חנוכה. מה קורה? למה היא לא חייבת? טוב, אתה מבין, זו שאלה מרכזית איך להבין את האף הם היו באותו הנס. תראה, כאן אני אומר יסוד, אומר אותו אבא של, של גם כן מבית בריסק. משה סולובייצ'יק, אתה לא מוכר לכם, לא משנה. למה? הבן של רב חיים. זה אבא של רב חיים, כן. בן. זה הבן שלו. הבן של מי? רב חיים מבריסק, הבן שלו כאן. הוא אומר, תשמע, יש משהו מיוחד, ולא מה שאמרנו בתחילת השיעור, פה אני אומר את הנקודה הזו, בנס חנוכה יש משהו מיוחד. יש כמה סוגים של ניסים, תבין? תראו, הניסים שהיו במצרים, כל הניסים שהיו במצרים, זה באמת היו ניסים מפורסמים לכל העולם. כל העולם ראה את זה. ראו את ענני הכבוד, גם הם ראו את זה. כתוב שארון מת, הסתלקו להם ענני הכבוד. גויים גם ראו את זה. את יציאת מצרים ראו גם הגויים. לא צריך שם פרסום הניסה בכלל. בניסים האלה אין פרסום הניסה. כולם ראו את הניסים האלה בעיניים. לא צריך לפרסם נס כזה. אז למה אנחנו כן חוגגים? אני חוגג היום נס כזה רק לזיכרון. יש נס שכל המהות שלו זה זיכרון למה שהיה. היה ניסים כאלה. אז היום אני יושב בסוכה, זה מזכיר לי את הניסים שהיו אז. אבל לא צריך שם פרסום הניסה בניסים, זה ניסים גלויים לכל. בחנוכה זה לא ככה, הרי אמרנו בתחילת השיעור. אמרתי לך שבחנוכה זה שניצחו במלחמה, זה לא ברור שזה נס. כי אחרים יסבירו לך שזה לא נס. אתה צריך להבין לבד שגם זה נס. כי פח השמן, אמרנו בהתחלה, מעיד על זה שזה גם נס מהשמיים, נכון? נס פח השמן, מעיד. פה אתה צריך לפרסם את הנס, פה פרסום הניסה אומר לי שבכלל זה נקרא נס. תבין, פרסום הניסה אני חייב לפרסם לכל העולם, שמה? שפה זה נקרא נס, העניין הזה נקרא נס. נס כזה שאני לא יודע לבד שזה נס, גם נשים חייבות. באיזה נס נשים פטורות, כמו סוכה? נס שאני לא צריך לפרסם אותו בכלל. ידוע לכל העולם. אז למה אני חוגג אותו? למה יושבים בסוכה? רק לזיכרון. יש נס שהוא רק לזיכרון שהיו פעם ניסים. ככה הוא מסביר. רק זיכרון שפעם היו ניסים. נס כזה, אישה פטורה מנס כזה. חנוכה, הפרסום הניסה חייב להיות, כי אני לא יודע שהיה נס בכלל שם. רק על ידי שהיה פח השמן, מתברר לי שיש ניסים, וגם נס המלחמה זה נס. פרסום כזה, שהפרסום עצמו מפורסם שדלך זה נס. דבר כזה, גם נשים חייבות. כי אחרת לא הייתי יודע שזה נס. אני לא הבנתי מה הקשר. כי פה הפרסום הניסה אומר לכל העולם שהיה פה נס בכלל. לא ברור שהיה נס בחנוכה. במלחמה, אתה לא היית בהתחלה. הסברתי שמלחמה, אתה יכול להסביר גם בצורה טבעית. זה לא, זה הבנתי, אבל... אז אתה חייב להכריז, לא, אז אתה חייב לפרסם בכל העולם שהיה פה נס. בסוכות למשל, אתה לא צריך לפרסם שהיה שם ניס. אין פרסום הניסה שם. כי כולם ראו את הניסים האלה, את הענני כבוד ראו כולם, וכל יציאת מצרים שם, את הסוכות ראו כולם. אין שם פרסום הניסה שלא יודעים, יודעים כולם שזה ניס. אז למה אנחנו חוגגים היום סוכות? זכר למה שהיה שם פעם, זה רק זיכרון. כן. הוא אומר שניסים של זיכרון, תשמע, אם הניסים שייכים לעניין של זיכרון לבד, אז זה אישה פטרו אישה, בגלל שמצוות השש הזמן גרמה, היא לא חייבת בניסים כאלה להזכיר אותם, תבין? אבל אם הניסים האלה, הפרסום הניסה, זה מראה לך שבכלל היה פה נס, אחרת לא הייתי יודע, דבר כזה אישה גם חייבת, שהעולם ידע שהיה פה נס. אז חייבו גם נשים בפרסום הניסה הזה. כמה נשים ראו אותם נורא, זה היה בפנים. שגם הנשים יפרסים. רק הכהנים, נכון? אז... כן, אני מדבר על נס המלחמה. מלחמה כולם ברור. כן, אבל... כי לא ברור שהנס של המלחמה היה נס, זה לא ברור. הנס של השמן לא ראו גם. את השמן לא, אתה צודק. אבל את המלחמה, ראו את המלחמה, אבל לא ברור שזה נס. אני צריך לפרסם שזה נס. ואת זה לא ראו? וזה לא ראו, בסדר. אז פה, בקיצור, הוא מנסה להבדיל בין שני סוגי ניסים, שזה יחייבו נשים, זה לא יחייבו נשים. טוב, זה היה חלק על חנוכה קצת. טוב. זה כבר לא שפה.
טוב. בסדר, נתקע. אומרים שאפילו אם רואים היום מיסים, אומרים, לא, זה טבע, זה לא מקרה. נכון, אומרים לך, אומרים לך את זה.